שלום חברים, וכאן אילי. תומר. אנחנו פה במיינזי, שטבו, כמו תמיד. כן, מיינזי זה משחק, אתם לא מכירים, משחק של הרפתקאות, שאתם משיגים תיבות, העולם מלא בזומבים. יש כל מיני הערות, ואתם משיגים בקופות כל מיני דברים, חוקרים עולמות, חוקרים כל מיני דברים, הולכים בוסים, עושים דאנג'ים, נהנים, בעיקר נהנים. משיגים דברים. וואו, הולכים שם המקום. פשוט ירד. אנחנו נראה לכם איך עושים מבוך. אוקיי. יש פה מבוך בקריאים די אתם מכירים, ואנחנו נראה לכם את הדרך בעצם למבוך ומה המבוך מכיל. אז בוא נראה. אני מפחד שהאיש החרא הזה יעקב אחרינו. זה ככה זה הולך. הוא עוקב אחרינו החרא. הולכים לפה, הולכים שמאלה, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, משמשה, שמאלה, ימינה, שמאלה, ימינה, ימינה, שמאלה. ממשיכים שמאלה, פשוט ממשיכים בדרך, אין לכם כל כך אופציות אחרות. ופה יש לך שתי דרכים, אתם צריכים להיכנס לדרך השנייה. אוקיי, מההתחלה. פאק, האיש הזה. נראה לי בלתי את הדרך. כן, פה, שימו פנייה לנכונה. פה במקום להמשיך קדימה, פשוט פונים לפה. האיש הזה עוקב אחרינו, למה הוא עושה את זה? פונים עוד פעם, פנייה קצרה, לא ארוכה. וכשאתם רואים את הקו בסטון הזה, הוא בעצם אומר לכם שאתם הגעתם, ואתם פשוט פונים לכיוון של הקו בסטון, ואתם פה. תעשה שיפט. יש לך בטן? לא. לא הבאתי לך בטן? חשבתי שלך יש. מה, אתה צוחק? אוקיי, זה... לא יש בטן. kill me. הוא מקריב את עצמו. למה הוא מקריב את עצמו? מה הוא עושה? טוב, נו, מה שצריך לעשות עושים? אבל אין לו שום דבר. יש לו כובע בשבילך, אבל למה? לא יודע, תביא. למה הרגת אותו? למה עשית את זה, מפגר? שיט, אין לי מים! לא, יש לי בקבוק. קח כובע, אחי. איזה רשע אתה. יש לי מטרה שלך. סנובול. אתה יודע כמה זה הוריד לי? זה לא מוריד לך, זה סנובול, יגיעות. רוצה לראות? סנובול. זה לא הוריד לי כלום. זה לא הוריד לך? לי זה הוריד חצי לב. זה לא הוריד לי אישי. סנובול. What the fuck? מה? איזה חרא אתה, היית לקחת, ראיתי את זה. יש לך חץ ביד. זה מוריד לי חצי לב, מה אתה לא מבין? תעשה לי היליו. אי אפשר. אפשר. רגע. אח! רגע, תעשה לך היליו. אתה מפגר? בוא, אני אעשה לך היל, בוא, אני אחצוב אותך, מטה. טוב. מה אתה... אנחנו נחזור עליכם בעוד איזה 2 שניות. וכן. מה? סלקתי לפני שאמרתי את זה? מה? לא, אנחנו נעשה את זה כמו פרואים. למה נפסיק להקליט ונעשה גיימוד? אתה רוצה לעלות למעלה? נחזור למעלה? כן, בוא. נאבדתי. טוב. נו, בוא. זה היה משחקים. בוא אחר זה, סיין. אוי, תשתה. לא, בסדר. אתה לא זוכר את הדרך למעלה, נכון? אתה לא זוכר את הדרך למעלה? אתה חכם. Hello.
לא. מה זה השיר הגרוע הזה שאתה שר פה? מה השיר שמלבן השיר פה? Hello, how low. מה, נתקעת? When the lights out, it's the לג, אני לא רואה איפה אתה. לג. נכון, אתה לא יודע איך לחזור. אני נראה לי ש... אוקיי, מבורך שטוב. איפה אנחנו? קטלת לא מבוכי להם באמת. אתה לא רואה שאני עוקב אחריך? אני עם הפוקסים שלי כבר הייתי מגיע להתחלה. אז תוביל. תן לי להוביל, אתה חוזר אחורה, אתה יודע, כן? אני בבויד שלי כבר הייתי מגיע לזה של המאבק עוד פעם. למה הוא אמר קילמי? וכמה ארמור היה לו? מה זה? כמה ארמור היה לו? הוא הגיע לסוף קילמי. קילמי, אחי, קילמי, תהרוג אותי. אל תהיה עצוב, סטפן. סטפן, למה הוא עשה את זה? בחיים לא ראיתי שיותר מפגר מהדבר הזה. סטפן, אנחנו הולכים לו במקום. אני חשבתי שיש לו בטן, לא מבין. קילמי. אבל אין לי כלום, אחי, למה אתה הורג אותי? מה אתה עושה? אתה יודע איזה תקיעות יש לי? אתה יודע כמה FPS יש לי? 13 FPS. למה זה? איזה גרוע. מה אתה רוצה? אמרתי לך שאני אצליח להקליט מה עם זי, לא? טוב, אני מצליח כמו פורו, פורו, למה? אתה מצליח לעלות סרטונים? כן. כן, חלקים בטירוף. טוב, הם באמת חלקים. באמת חלקים, אבל לוקח לך מלא זמן לעלות, ועוד שנייה אני מת ממים. מים. תומר, לאן אתה לוקח אותנו? אני לא מאמין. היי, פאקינג מוזר. איזה מפגר. טוב, בוא נחפש פשוט דרך טובה להגיע לשם. אתה יודע את הדרך ההתחלה ואתה לא יודע את הדרך חזור. אתה יודע את הדרך ההלוך ואתה לא יודע את הדרך חזור. איזה מפגר. מה זה לך אתה? תראה, אתה לוקח, תוביל את העין כל השיט הזה. אוקיי, אני אוביל. מבוי סתום. לאן אני? איפה אני? נראה אם מגיע. אתה אחריי בכלל? כן, אני אחריך. עוד הפעם נראה. אני מרגיש את זה שאני בכיוון. נו! אני מרגיש את זה. בוא. מה זה כיסים טוב יש לך? בוא. מה זה? לאן אתה הולך? אני הולך ל... לאן הלכת? מה, אתה צוחק עליי? למה ברחת לי? יש לי דגים. אני ברחתי. לא מאמין, באתי עוד פעם. נו, אני ככה לך, אני רואה אותך. אני חוצב אליך. תסתכל עליי. לא, תשמיעו את הטאקי, תויו. אוקיי, אני אומר לך מתי הגעתי. מכיר אותה קירה. חייב אותי לתת לנו, שאני בית יפה. אוקיי, אל תזוז, אני אנסה להגיע אליך. אל תזוז. אבל למה אתה זז? טכנולוגי. למה אתה זז? אל תזוז. אל תזוז. רציתי דרך לחשוף. I'm a babe of my girl. למה אתה הולך סיבובי? מה אתה מפגר? אני רואה אותך. All of the change I spend on you. אולי... שימתי את זה. ואני גם. נראה לי. ביץ'! אנשים, אתה רוצה go for the kill או לתת להם... Don't go for the kill because I noob. לא, בוא נעשה go for the kill, אוקיי? אוקיי, going for the kill. תמלא את הבקבוקים שלך כי עומד להיות קרב. לא צריך למלא את הבקבוקים, אבל בסדר.
This is the time for kill you. במה להשתמש? בזה שעומד להיגמר או בזה? Let's go to kill some idiots because I need אתה to. מדבר עוד מילה אני רואה. מה זה? מה זה? לא. מה? תיזהר או שאני פוגע לך. אוקיי, בוא נוותר. אתה מה? תובל, אתה מפגר. מה? אתה רוצה כמה לפנים כבר. ראיתי אותו, תעשה לי הילים אחי. אוקיי. This is the moment, tonight is the night. We are fighting still over, so we put our hands up. מה זה הכל המטריד הזה? תובל לי! Don't you die on me. אני אגיד דבר, או שאני מדבר על השם שלי? נראה לך? למה אני לא יכולה לעשות עליך זה?